שלום, ברוכים הבאים, השיעור השבועי, חזרנו, אנחנו כאן עם פרשת השבוע, פרשת צו. אפשר להגיד, פרשנות נוספת, אנחנו לא מבטלים את משדרי החדשות, אלה גם משדרי החדשות. פרשת השבוע מלמדת אותנו עלינו, בעבר, בהווה ובעתיד. אנחנו קוראים על פרשה שבעצם מלמדת אותנו איך לנצח במסע שהוא ארוך ומתיש. אנחנו קוראים בספר ויקרא, אחרי ספר בראשית וספר שמות, אחרי שהעולם נברא, אחרי שיצאנו ממצרים. אנחנו בשבועות הקרובים נקרא את הספר האמצעי, את הסנדוויץ' של התורה, החומש השלישי האמצעי, ספר ויקרא. פרשת צו היא הפרשה השנייה. שבוע שעבר פרשת ויקרא, עכשיו פרשת צו. היא עוסקת בעיקר בעבודה של הכהנים במשכן, בתחום הקורבנות, איך מקריבים קורבנות. אבל בואו קודם כל נדבר על השם של הספר הזה. התחלנו בסוף ספר חדש, אחרי פורים, לא הספקנו עוד לדבר עליו כאן בגלל חג הפורים. ויקרא, ספר ויקרא אומר דבר, כך מסביר לנו הרב מלובביץ', השם של הספר הוא בעצם הוראה לכל אחד, לכל אחת, ויקרא. בכל עת ובכל שעה קוראים לנו מן השמיים ודורשים מאיתנו להתעלות, לפעול, להתקדם. כלומר, לא רק משה רבנו שמע שם את הקריאה ויקרא אלוקים אל משה, אלא כל אחד מאיתנו נקרא, באמת, יש, בטח בתקופה הזאת, כל אחד יכול לעשות, לפעול, להרגיש משמעותי. והפרשה שלנו, פרשת צו, אנחנו נטעם קצת ממנה, נדבר גם על חודש אדר, נתחיל קצת להתכונן לפסח, כמובן נחבר את הכל למצב, אבל קצת טעימות מהפרשה הזו, שבאמת מתארת עבודה יומיומית, קמים בבוקר עם ישראל 40 שנה, המשכן הוא המרכז הרוחני בלב, כמו בית כנסת בלב המחנה, בלב המסע במדבר, ככה זה מעוצב. סביב המשכן, קמים כל בוקר, והכהנים עובדים, עושים את עבודת המשכן. אחד הציוויים בפרשה הוא יפהפה, והוא לאורך השנים, ככה הרבה פרשנים דיברו עליו, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. האש הזאת מסמלת את עם ישראל, אש תמיד, הרבה פעמים כשאתה נכנס לבית כנסת ורואה איזה נר שדולק, נר זיכרון, אם זה חשמל, אם זה אש אמיתית, אש תמיד. זו קצת סתירה, מצד אחד אש, אש זה הדבר הכי אש, היא בוערת, שלהבת, היא זזה, היא אש, תמיד, תמיד זה משהו סטטי, תמידי כזה, עם התמדה מאוד מאוד מקובע, אש תמיד. השילוב הזה הוא סוג של סוד שלנו, של העם שלנו. צריך ללכת 40 שנה במדבר, איך עושים את זה? אש תמיד. צריך 2,000 שנה אחר כך של גלות, איך עושים את זה? אש תמיד. זה סוד בזוגיות, בחינוך ילדים, במקום עבודה, בכל סוגי משימות חיינו. אש זה לא מספיק, רק התלהבות, תמיד, זה בטח לא מספיק, יכול להיות משעמם. השילוב המיוחד הזה של אש תמיד, של העשייה הזאת שיש בה התלהבות, אבל היא גם תמידית, שוב כל בוקר 40 שנה במדבר. שמעתי סיפור פעם על מוטיבציה לזמן ארוך, ונראה לי שעכשיו כשהדברים נמשכים, באי ודאות, ועוד יום ועוד יום, אולי זה יכול להועיל לכולנו. סיפור על מוטיבציה, אולי הכי יפה שאני שמעתי על איך להמשיך להתלהב. זה הולך כך. ביום חם שלושה פועלים עובדים במחצבה, עובדים קשה, חוצבים אבנים, עובר שמישהו רואה אותם מזיעים ושואל אותם, מה אתם עושים? שלושת הפועלים עונים. הראשון אומר, אני חוצב אבנים. וואלה, זו תשובה נכונה, טכנית, מדויקת, הוא חוצב אבנים. השני אומר, אני מתפרנס. זו כבר תשובה ברמה יותר גבוהה. הוא לא רק חוצב אבנים, הוא גם מקבל כסף, עושה איתו משהו משמעותי. הרמה עלתה קצת. ואז פונים אל השלישי, מה אתה עושה? הוא לא אומר שהוא חוצב אבנים, הוא לא אומר שהוא מתפרנס. עם חיוך על שפתיו וניצוץ בעיניו, הוא אומר, אני בונה ארמון. אני בונה ארמון, אני רואה את האבנים האלה, מן האבנים האלה ייבנה המקדש, אני רואה את המשמעות של כל דבר קטן שאני עושה. הם עשו את אותו דבר, השגרה היא שוחקת, אבל השלישי ידע להדליק אש תמיד. הוא ידע לראות את המשמעות הגדולה של המעשים הקטנים, תוך כדי שהוא מזיע וחוצב אבנים. זה תלוי רק בפרשנות שלנו, כי העשייה היא אותה עשייה. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה, ככה פרשת צו אומרת לנו, והיא ממשיכה ומפרטת הרבה מאוד את תפקידי הכהנים. בעצם הם הגיבורים של הפרשה. מי הוא הכהן? במהלך המסע במדבר הוא איש הרוח, הוא המחנך, הוא המנהיג שעושה את עבודת הקודש במשכן, כשהגענו לארץ ישראל, בבית המקדש, עבודת הכהנים. ביום כיפור מכירים את עבודת כהן גדול. מה נשאר מכל זה? מה, רק שם המשפחה כהן? אז נכון, יש לנו עוד הרבה כהן, זה עדיין רלוונטי, אם אתה כהן, שלחות שנוגעות לכהנים, כהנה וקץ וכהנוב, המון שמות משפחה שאומרים שאבא של אבא שלך עבד שם במשכן, פרשת השבוע, פרשת צו. זה עליו, זה מתאר אותו. אז אם אתם כהנים, אתם מחוברים במיוחד. אבל יש עוד דבר שממשיך איתנו מהמדבר עד היום, מילה במילה, אלפי שנים, ברכת
הכהנים. הטקסט הכי עתיק שנמצא בעתיקות פה בארץ ישראל, טקסט מקראי קדום שגם מצאו בירושלים, באזור של מרכז בגין, מגולגל, ברכת כהנים עתיקה, אבל לא צריך לחפש שם. אפשר ללכת לבית כנסת ופשוט לשמוע ברכת כהנים. המילים שאומרים לנו הכהנים עד היום בתפילה, עוצרים, מברכים אותנו. ברכך השם וישמרך, גם ברכה וגם שמירה. יאר השם פניו אליך ויחונקה, הארת פנים, כן, חן, חנינה, יישא השם פניו אליך וישם לך, וזו המילה היפה שחותמת את הברכה, שלום. והכהנים, שוב, מברכים על כך, מברכים את העם, זה מעמד מיוחד מאוד. בתקופה הזו זכינו, לצערנו, לברכות כהנים מיוחדות, לתפילות מיוחדות, לכל מיני סוגים של סולידריות והתכנסויות וזעקות בגלל המצב. סיגי כהן, אמא של החטוף אליה, אליה בן סיגלית, שם שככה שגור על השפתיים מרשימות החטופים שישוחרר הוא וכולם, שרת השם בקרוב, סיגי כהן פנתה אל הציבור וביקשה ממנו לבוא לברכת כהנים בכיכר החטופים בתל אביב או בבתי הכנסת, להתכנס במיוחד. זה היה נדמה לי יום שני בשבוע שבו היא ביקשה לפני כמה ימים מכולם לשים לב במיוחד לברכת הכהנים. והיא כתבה בקשה, אליה שלי לא יכול כרגע לברך ברכת כהנים, הוא חטוף בעזה, תברכו אתם במקומו. וכך, בשמו של אליה כהן, עומדים כהנים, אנחנו נראה את המעמד הזה בתל אביב, ומקדישים את הברכה הזו לו ולשאר החטופים. המילים העתיקות ההן מהמדבר ממשיכות ומתגלגלות אלפי שנים אצל הבנים של הבנים של הבנים של אותם כהנים, והלבב יביאו לנו ברכה ושלום ושמירה. הנה. וכל החיים ילו הסלע, ביעל אלו יברכו את שברה הגדול, ונרם קדום הנשמתנו ונרדנו סלע אל הטוב. ברוך אתה, אדוני, הטוב שמך ולכן האלה הודות, כהנים. ברכת כהנים למען החטופים, והכהנים מסירים את הנעליים, מתכסים בתלית ואומרים את אותן מילים עתיקות. עוד בפרשת צו אמרנו, הכהנים הם הגיבורים של עבודת המשכן, שיש בה אש תמיד, ויש בה הרבה מאוד סוגים של קורבנות. לא נפרט את כולם על כל מיני דברים, על כל מיני חטאים, פספוסים, כישלונות, ציבוריים, אישיים, כל מיני סוגים של קורבנות ממלאים את ספר ויקרא, אבל יש אחד יחיד ומיוחד, קורבן תודה. קורבן שמביאים כדי להודות, כדי להלל, כדי לראות את הטוב בחיינו. אם על תודה יקריבנו ויקריב על זבח התודה. הרעיון כאן הוא שגם על הטוב שבחיינו אנחנו צריכים להודות, ואולי גם לשים עליו יותר פוקוס, לדעת להתמקד בחצי הכוס המלאה, ביש, לראות על מה צריך לעצור רגע את השגרה, לא רק כדי להגיד סליחה ולא רק כדי להגיד בבקשה, אלא כדי להגיד תודה.
תודה. כשקמים בבוקר, המילה הראשונה שאומרים, כך מסביר לנו הרב, הפרופסור יונתן זקס, היא מודה אני. את זה הוא לא מסביר, את זה יודעים גם בלעדיו. מודה אני לפניך. כשאדם קם בבוקר, משפט הראשון הוא משפט של הודיה. אומר הרב, הפרופסור יונתן זקס, משפט, אני חושבת, מבריק באנגלית, אבל במובן מסוים יהיה מובן גם לנו כאן בעברית. We thank before we think. שוב, על פי הלכה, משפט ראשון, איך שקמים, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. משפט ראשון, ככה אימא קימה מהמיטה, קריאת כיוון של היום. אומר הרב, הפרופסור הלורד, יונתן זקס, היה הרב הראשי של בריטניה, ולורד בבית הלורדים וכו', אבל הוא ניסח את זה בסלוגן, ככה במשפט, בסיסמה. We thank before we think. עוד לא התעוררתי לגמרי, אני עוד חצי מאורפל, בא לי לחבות את השעון ולהגיד אוף ולקטר, אבל אני אומר, מודה אני, מתוך הרפול השינה, בגלל שזה מנגנון. We thank before we think. אנחנו מודים לפני שאנחנו אפילו חושבים. זה אלגוריתם הפעלה, זה תוכנת הפעלה. לא סתם אגב, המילה יהודים מגיעה משמו של השבט יהודה. הוא נקרא יהודה כתודה. אמא שלו, לאה, אמרה, הפעם עודה את השם. אני מודה שהוא נולד. אנחנו נקראים יהודים, יהודים על שמו. קורבן התודה התגלגל לאורך השנים לפילוסופיית חיים של הודיה, של לדעת לראות את הטוב. בתקופה הקשה, המאתגרת שאנחנו נמצאים בה, הכי קל, ואין שום בעיה לעמוד פה, והרבה יותר מהזמן של השיעור, לדבר על הרע. הותקפנו משמחת תורה ועד עתה בצונמי של רע, באוקיינוס של רע, בתהומות של רוע, שלא דמיינו שאפילו קיימים בחלומות הכי גרועים שלנו. אבל כדי לצאת מהסיפור הזה, צריך להפעיל את המנגנון, שעל שמו אנחנו נקראים יהודים, להודות על מה שיש ולהתקדם במאבק מול החושך. אני רוצה להראות כמה דוגמאות כאלה של פילוסופת חיים כזו של תודה. סיפורו של רמי דודיאן פורסם רבות מאז שמחת תורה, בגבורה, יחד עם החתן שלו. הוא מגיע לשטח ומחלץ, ושוב מגיע ושוב מחלץ. עשרות אנשים, אם לא יותר, חייבים לו את חייהם. אגב, חיים בינינו אנשים שפשוט בזכותם חיים עשרות ואפילו יותר. רמי הוא אחד מהם. ועכשיו בסוג של סגירת מעגל, בסוג של קלוז'ר, הוא מגיע לכותל כדי להגיד תודה. קוראים לברכה הזו ברכת הגומל. מי שניצל, אגב, עד האירועים האלה, קטע גומל, זה האם אדם יצא מצערה כזו או אחרת, אחרי טיסה או אחרי כל מיני דבר, אדם מברך הגומל, אחרי לידה, אישה מברכת הגומל, אבל על זה שניצלת מתופת של 3,000 מחבלים באזור הנובה, באזור רעים, בכביש 232, והצלת עשרות אנשים, חתיכת ברכת הגומל, לא זכינו לברכות כאלה בשנים האחרונות, והנה עכשיו, רמי הוא לא היחיד, בכותל, ושאר גם לא בכותל, מברכים, מקבלים בתקופה הזו הרבה אנשים, או שאנשים מארגנים לעצמם איזשהו מעמד, להגיד תודה. הנה, כך זה נראה ברחבת הכותל המערבי, רמי, אפשר גם מפה להצטרף ולהגיד לו, אנחנו, תודה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שגמלני בכל טוב. הייתי עם מעיין בשביעי באוקטובר, 9 שעות בשיחים, אחרי 9 שעות קשות, אני מקבל טלפון מהמלאך הזה. הוא הגיע אליי מהשמיים, אחרי שהוא חילץ מאות אנשים, ובעצם הוא נתן לנו את החיים במתנה. נשאר בטלפון עם עמית, ואני אומר לעמית, אני לא אוותר עלייך, אני אוציא אותך, אין לך מה לדאוג, ואני מגיע לעמית, אבל עמית לא הייתה לבד. עמית הייתה מוחזקת על ידי 6 מחבלים. ברגע השתתקתי, חשבתי, וכנראה יד אלוהים נגע בי שם, והתחלתי לדבר איתם בערבית, מה שלומכם, איך אתם מרגישים, ובאותו אנשים אני אומר, תן לי דמית כי סתם תעכב אתכם, ואני עם האוטו הגיע יותר מהר, אומר לי בסדר, ואני לוקח את עמית, ועמית מהר מאוד מגיע אליי הביתה. אז זה נס אחד גדול של עמית, וכמו עוד הרבה ניסים של ילדים, שהגענו בטיימינג הנכון להוציא אותם. מי אותה חושי בארצנו וואו, כל מי שראיתם עומדים שם מסביב, אנשים שאומרים תודה לרמי, אפרופו תודה, והוא בא להגיד תודה על הצלתו בכותל. בעצם להגיד תודה זה לצאת רגע מעצמך, מהמצוקה, מהצרה. אנחנו בצרה. לצאת ממנה ולראות את התמונה הגדולה יותר, ובתוכה לראות נקודות של אור. הנה עוד דוגמה כזו. אנשי היישוב שלומית פונו מבתיהם, כמו רבים מתושבי העוטף, מיד אחרי שמחת תורה. יישוב שאיבד 4 מבניו. הם יצאו להציל את היישוב השכן, היישוב פריגן. הם ידעו שיש שם מחסור בכיתת הכוננות, ופשוט יצאו להצלת יישוב אחר. 4 מבני שלומית, שזה יישוב קטן,
נפלו. הם מפונים תחילה לקיבוץ כפר עציון, ואחר כך למלון קרמים באזור הרי ירושלים. ושם הם שוהים כמה חודשים מתישים, כשאתה רגיל להיות יישובניק, חקלאי, בטבע, אתה לא בבית שלך, זה לא כיף. מלון זה כיף ליום יומיים. זה ממש לא נכון ביחס למפונים, כולנו יודעים את זה. והם חוזרים סוף סוף ליישוב שלהם אחרי כמה חודשים. ומה הם רוצים להגיד? טוב, זה לא בדיוק ספוילר. תודה. זה מעמד שהתקיים, אגב, בהרבה מאוד מלונות. היכולת של המפונים במצב אולי הכי נמוך בחיים שלהם, עם פרנסה וחינוך ילדים ובלגן וצפיפות ואובדן של כל מה שהיה להם עוגן, היכולת להרים רגע את הראש, להסתכל על הצוות של המלון, שגם חטף חתיכת כפה וערך אותם, זה לא בדיוק תיירים, המלון הפך לבית ספר ולגן ילדים ולמסעדה כזאת, הכל השתנה. היכולת להרים את הראש ולהגיד תודה לצוות ולהיפרד ממנו ולקנות לו מתנות, זה באמת גדלות. וזה קורה בהרבה הרבה מלונות בתקופה האחרונה של יישובים שחוזרים. הנה התודה במלון קרמים לפני כשבועיים. בקרוב תזרח השמש, נדע ימים יפים מאלה, הלב נלחם בדאגות. כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חד, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חד, כמה עמודים, דוד צדדי, זה ייקח קצת זמן, תמר, אין צורך שתתרגמי, כי נסיים אחרי המלחמה לדעתי. אור ארצי נחלתנו, לא תיפול כעת רוחנו, מסביב ברזל של חרבות. אוקיי, אז עד כאן פרשת צו עם הציוויים, עבודת המשכן, הכהנים, התודה, אש התמיד. בואו נתאפס רגע גם על הדופק, על מעגל השנה. אנחנו בחודש אדר ב', עדיין, בחצי השני שלו, אחרי חג הפורים, אמרנו גם כאן ובכל מקום דיברו על אתגר השמחה, על המשמעות של פורים ואדר ב', ושימו לב, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, אז לאורך כל חודש אדר צריך להמשיך ולהרבות, הוא עדיין החודש מזוהה יותר מכל עם שמחה. איך עושים את זה? גם בימים האלה, איך ממשיכים, איך שמחים כעת? קודם כל, אין לי מושג מה יהיו החדשות, כשהדבר הזה בדיוק ישודר ויגיע אליכם, מה חלילה יקרה לפני או אחרי, או מה הלוואי יקרה טוב לפני או אחרי. אבל ברוח התקופה הזו כולה, אולי אפשר ללמוד מאנשים שהם בעלי ניסיון, שעוברים את הניסיון הזה ומעבירים אלינו מסרים. יצא לי לדבר בתקופה האחרונה, אם זה עם איריס חיים, אמא של יותם, זיכרונו לברכה, ביצה אור, אמא של החטוף אבינתן, מירב, אמא של רומי החטופה, ועוד ועוד. בעיקר משפחות האלה, אני חושבת, ככל שנטה אוזן למסרים שלהם, נוכל אנחנו אולי ככה לאפס את המצפן. הנה, נביא שתי דוגמאות מהשטח, מניסיונות כאלה. הקצין יעקב סלבן התפרסם מאוד, מה זה בארץ ובעולם, עם הסרטון הוויראלי הבא מלב עזה, מרבים בשמחה, בראש חודש אדר, זה מה שהוא עשה, הנה. וולד חאן יונס, בפעולה. איפה שועדה שלוש? תמשיך, תמשיך שמאלה. כן. בוא זה רחוב שועדה שלוש? אני אזמין באורך במשלמי. סליחה שלקחת זמן, לא אמרת את זה לא קומת קרקע. יאללה, יאללה. מה אתם אומרים, עדיין חם? וואה, אנחנו עוד במהירות באפליקציה. זהו, אוקיי. חבר, חבר, כן.
אני ביקשתי להגיע לקצין הזה, הוא סקרן אותי, דיברתי איתו עם יעקב, ציטטתי מפיו כמה משפטים כדי להסביר. זה לא סתם בדיחה, זה לא עוד סרטון ויראלי, יש פה פילוסופיית חיים. הוא אומר לנו בעצם, וזה מה שהוא ביקש גם להעביר, ככה מרבים בשמחה, קצת לצאת מהצחוק הרי אומרים, זה ראשי תיבות, צא מהחוק. הם חיילים, באמת, הם מבואסים ובטוחים שזה, זה נראה הזיה בהתחלה כשהוא הגיע. זאת בדיוק המטרה, להוציא אותם קצת מהשגרה, לא מסובך, לא צריך בשביל זה להביא הופעה של הזמר הכי הכי, או את המשלוח של הפינוקים הכי הכי, אלא פשוט קצת טרח להשיג את הציוד הזה, וזכה לא רק אותם לשמח, אלא באמת מיליוני צופים בסרטון הזה, רעיון פשוט, עם שוב, פילוסופיית חיים מאחוריו. כן, בתוך עזה, ביום, זה היה ביום ה-130 או 140 למלחמה, וגם אחרי תקריות לא פשוטות בדיוק שקרו לפני, היה לו חשוב להתעקש על האירוע הזה, מתוך איזושהי תפיסת עולם, נראה לי שהצליח לו, ושהוא מזכיר לכולנו, שוב, שאפשר גם כמעט בכל מצב למצוא את נקודות האור, נקודות השמחה. פגשתי בניו יורק באירוע עוצמתי מאוד, גדול מאוד, את לוחם גולני שלום שטרית מאפולה. שלום איבד את רגלו בשמחת תורה, בלחימה. לאירוע שבו הוא השתתף, הגיעו למעלה מ-1,000 איש, מספר C, שבכלל, איפה שיש בימים האלה אמת שיוצאת מארץ ישראל, באים יהודי העולם, רוצים לשמוע, רוצים להתחבר. שלום עלה לבמה ורצה להגיד, אולי מחבר את שני הדברים שדיברנו עליהם, גם תודה וגם שמחה. עומד בחור צעיר שאיבד את רגל ימין שלו, ואומר שמה שהוא רואה עכשיו משמח אותו. זה משהו שרק הוא יכול לומר, אנשים עמדו שם משתאים, עוד מעט תראו, אחר כך עמדו על הרגליים, מחאו לו כפיים דקות ארוכות. איך בדיוק אפשר לשמוח כשרגל ימין שלך הלכה, וממה בדיוק אתה שמח, מה משמח את הבחור הצעיר הזה? בואו נראה. We are all brothers and sisters. My friends, we were sitting here for an entire Shabbat, and all we hear is about Jews reaching out to each other, connecting with Jews who are totally different from them. This unity is the best gift that any soldier who is fighting the fight on the front lines of Eretz Israel can receive. Any other gift would just be superficial. The most sincere gift you can give us while we protect the lives of Am Israel is to protect the unity, friendship and love between us, because we are all one. My message is, if you are looking for a way to express gratitude to any of us who are fighting this war, hug your Jewish brothers and sisters, give them a hand, connect with them, and remember that we are all one. Therefore, despite all the pain that I endured, no matter how scary it was to be an inch from death, I am honored to give of myself and to sacrifice my right leg for the sake of unity among the Jewish people. Am Israel Chai. Thank you. Thank you. Thank you. וואו, אפשר גם בבית לעמוד ולמחוא כפיים לשלום שטרית, וואו. דיברנו על הפרשה, דיברנו על חודש אדר ועל שמחה. נסיים בפסח, כן, כן, פסח מתקרב, ממש. כתוב בתלמוד וכתוב במנהגים, בהלכה, זה ביטוי ידוע, שואלים ודורשים בהלכות הפסח, קודם הפסח, 30 יום. חודש לפני הפסח מתחילים להתכונן, לשאול, לחשוב, איפה אתם בליל הסדר, מתי מתחילים לנקות. אלה ימים מורכבים, מצד אחד הכנות לחג, ושוב, חג של חירות, יציאה מקונספציות, כן, משיעבוד. מצד שני, שוב, גם מקור לתקווה, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה, ועם כל הדאגות והבעיות אצל כל אחד ואחד. אמרה לי חברה מסדרות שכבר מנקה טוב טוב לפסח, איזה כיף לחזור הביתה ולנקות. יש בית, למדתי להעריך את זה. ואני חושבת ששוב, השנה אנחנו עם אתגר פסח מיוחד. אני זוכרת איך בקורונה, כל המדינה התעסקה בפסח בקורונה. כל מדינה בעולם עשתה מסיבות עיתונאים כדי להודיע על סגר בקורונה. רק בישראל עשו מסיבת עיתונאים כדי להודיע על סגר ולהתחיל לתת תשובות איך חוגגים את ליל הסדר. אז כי זה אנחנו. אז גם השנה, אתגר הפסח לפנינו, נמשיך בשבועות הקרובים להתכונן גם לחג, וכל אחד כבר יכול להתחיל לחשוב על המשמעות שלו דווקא השנה. אז אנחנו נפרדים עד לשבוע הבא, בעזרת השם. תודה רבה, שבת שלום, בשורות טובות.